טוב, אז ולוג מספר 3. למה קשה לנו להיפרד מחפץ ישן, ראית ישן, ובמקום לזרוק אותו, לתת אותו, אנחנו רוצים לשפץ אותו? התשובה היא סנטימנט, תחושה או עמדה המבוססת על רגשות ולא על היגיון. רגש. אז על זה הולך להיות הפרק היום, על חפץ שנקשרים אליו. כמה שבועות שאימא שלי מבקשת ממני לתקן את עגלת התה הישנה של אימא שלה, סבתא שלי. אני כל הזמן אמרתי לה שאני רק מסיים פרויקט. הייתי בין הופעות, ובאותו זמן ניסיתי לסיים את הפרק השני בבלוג. לא חשבתי שזה בסופו של דבר יהיה פרק בסדרה שלי. כשהתחלתי לתקן את העגלה, הידיה התפרקה לי בידיים. הדבק כבר לא החזיק, הגלגלים נפלו. אמרתי לעצמי, למה לטרוח? אפשר להשיג כזו עגלה חדשה או במצב חדש, זה לא סיפור. אבל זה בעצם כן סיפור. סיפור של סנטימנטים, סיפור של היקשרות לחפץ, שאוגר בתוכו זיכרונות, עבר, היסטוריה. אז פירקתי את כל העגלה והתחלתי להרכיב אותה מחדש. מצד אחד יש בזה משהו קצת יותר ארוך, בתהליך, מצד שני יש בזה משהו יותר נוח, כי אתה מתייחס לעגלה כאילו זה מוצר חדש שאתה רק עכשיו מתחיל להרכיב אותו. אתה יכול יותר לשחק עם העץ, אתה יכול יותר לכוונן. טוב, זהו להיום. צריך לחכות שהמסגרות קצת יתייבשו וננסה להמשיך את הרסטורציה. הקליבות פה מחוברות. קצת צריך להיזהר, כי כל פעם שאני מפעיל לחץ זה גם מעוות את ה... זה לא עץ 100% חדש וישר, אז כל לחיצה גם משנה את המעלות קצת. אני צריך להיזהר. עדינות, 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 התלבטתי אם להשתמש עם הגלגלים האלה או סתם גלגלים חדשים בסגנון אולי עתיק או משהו, אז ברור לי עכשיו שאין בכלל מה להשוות. אין מה להשוות. אמא שלי סיפרה לי שהעגלה הזאת בערך בת 70 שנה היא חושבת, ואז קום המדינה היא מלווה אותה מילדות. וכשאני חושב על זה, עגלת העץ הזאת בעצם הייתה בבית של סבתא, ראתה את סבא שלא פגשתי, ראתה את אבא שלי שלא פגשתי. החתכת עץ הזאת ראתה את כל מי שלא הספקתי לראות. היא שירתה עשרות שנים את כל המשפחה. ופתאום לעגלה הזאת יש חיים. יש לה בעיניי משמעות יותר גדולה מסתם חפץ. זו עגלת זיכרונות. ואימא שלי הצליחה להעביר לי את אותן תחושות. ויש לזה חשיבות שהיא תישאר לדור הבא. היא תאגור בתוך עוד זיכרונות ומראות שהילדים יחוו.
ולכן צריך לעזור לעץ הזה להשתקם, להמשיך לנשום, כדי שנוכל לשתות את התה עוד הרבה שנים. מה אני רוצה שתיקחו מהפרק הזה? אני רוצה שתמצאו בבית משהו, איזשהו חפץ ישן, משהו שיש לכם סנטימנטים אליו, משהו שאתם מרגישים אליו איזשהו רגש. בדרך כלל זה דברים ישנים שמלווים אותנו הרבה שנים, ואולי הם דורשים איזשהו שיפוץ או איזשהו ניקוי. קחו את הדבר הזה ותנסו. או לנקות או לשפץ באמצעים שיש לכם. זה לא חייב להיות ציוד כל כך מורכב. ותראו מה זה עושה לכם. אני מאוד אשמח אם את התחושה הזאת, שתפו אותי כאן למטה בתגובות של הסרטון, או שאפילו אתם יכולים לשלוח לילה ולוג שמופיע כאן. תראו מה זה בעיקר עושה לכם. אני מרגיש שהשיפוץ הקטן הזה של עגלת התה, של סבתא שלי, נתן לי איזשהו תחושה של אופטימיות בלב וחיבר אותי אל משהו ישן. שוב פעם, משהו ישן וחדש. תחושה מאוד נעימה. אז להתראות. ולא לשכוח. לא לשכוח. להירשם לערוץ. לעשות סאבסקרייב. כאן למטה אפשר ממש להירשם ואז תקבלו הודעות מתי אני מעלה את הסרטונים הבאים. גם אפשר לשתף ואפשר לעשות לייק. אז להתראות.